אני חושב שחשוב מאוד לדעת שכאן, למה חנוכה, אני אסביר יותר מה שאני רוצה. אני רוצה היום, לאור מה שקורה, אין ממשלה, וירמיהו אומר שאם תשמרו שבת יהיה לכם מלאכים ושרים באים בירושלים, זאת אומרת, השלטון בארץ ישראל תלוי ועומד בשבת. אני רוצה לעשות קצת חשבון נפש שלנו על נושא שבת. מדוע? הנסיעות ביום שישי הן בעייתיים ביותר. גם מוצאי שבת, מוצאי שבת, אבל זה לא לגמרי ישיר שלנו. הם באים, מתחילים בקיץ במיוחד לצאת מהמסך לפני את השבת. אז זה כבר לא כך תלוי בנו, אבל למשל, אתה מזמין נסיעה לצפון. אתה מגיע שעה לפני שבת, אתה שמח, יש לך שבת. אבל הנהג צריך לנסוע שעתיים הביתה. נושא שהוא נוסע בשבת. על זה אני רוצה להריש עולמות, שמי שנוסע נסיעות ארוכות חייב לברר שהנהג הזה הוא נהג מקומי שהוא בא הביתה ולא צריך לחזור למקום המוצא. הוא לא יכול לברר, הוא לא יודע מי יענה. אז אסור לנסוע מהצהריים. ביום שישי נסיעות ארוכות לא לנסוע מחצות. כל שכן, לא מאזורים חרדים שנוסעים מאזור אחד אחר, למשל נוסעים לרחסים מקריית ספר, באוטובוסים שמובילים מאזור חרדי אחד לאזור אחר, בוודאי שצריכים לדבר. למה? אני טוען ככה, את החילונים שמחללים שבת זה גם זה נורא ביום, אבל הם תינוקות שנשבו. אם אנחנו גורמים לחילול שבת, אז אין מחילה. אנחנו יודעים את האיסור וחשיבות השבת. אסור, לפני ולא תצא למכשול, אנחנו מכשילים אותם בידיים. כמו שדיברנו על ל"ג בעומר, זה אחד הדברים שאני רוצה לדבר על זה, במיוחד לקראת חנוכה. הסיפור של חנוכה, צריך לזכור, סיפור שקרה בחנוכה, לא דווקא בחנוכה עצמה, אבל קשור לחנוכה, שמירת השבת של היהודים, שהיוונים והמתייוונים נלחמו נגדה. באיגרת אנטיוכוס, יש מגילת אנטיוכוס, כתוב שם ששלושה דברים עיקריים נלחמו היוונים. אף פעם שזה לא מדויק, כי כל התורה כולה הם רצו לעקור. כמו שהרמב״ם אומר, קראנו את הדחות חנוכה של הרמב״ם, שהרמב״ם אומר שהם רצו לעקור את התורה בכלל. אבל בכל זאת, במדרש, במגילה הזאת כתוב שהם נלחמו נגד שלושה דברים באופן מיוחד. חמש, משך, משך בארמית זה שמן. אחד הסיבות כנראה גם כשהנס נעשה בשמן, כשהם נלחמו נגד משך. מילה, שבת, חודש. חודש זה עוד לוח היהודי שהפריע להם, שאנחנו מעל הזמן ונותנים במשתנים עם האופנות. לא חודש, הכוונה הטבילה של כל חודש של האישה, עם קדושת המשפחה. אז רואים את זה גם כמסכת מעילה שם, שגזרו גזרות שלא ימולו. נגד תפילת, נגד תרת המשפחה ונגד שבת. שלושת הדברים האלה גם שרפשו בחיי עמד, היה צריך ללכת לבטל לרומא, לבטל לגזרה. שבת. אני רוצה להקריא כאן מה שהיה במערה של שמירת השבת, איך כתוב בחשמונאים, כתוב שם על העניין הזה של שמירת השבת. ועל מסירות הנפש. לכן יהודה המכבי אמר להם שהם טועים, כן צריך לכם. השאלה מה, הם לא ידעו את ההלכה? כאן יש נושא שקצת נסביר אותו. אני רוצה להקריא את הקטע הזה. וישמעו אנשי המלך בעיר דוד אשר בירושלים, כי רבים יכבידו את ליבם לבלתי עשות את מצוות המלך, וכי גם עזרו את הערים להסתתר במדבר ונקבצו אליהם עם רב. ויקומו פתאום להתגולל עליהם ביום השבת, ויאמרו להם, אז אין צריך לשמוע בקול המלך, קומו נא, צאו מזה, עשו את מצוותיו, וישבתם בטח, וינו ואמרו, לא נצא, כי דבר המלך לא נעשה את השבת, לא נחלל. ויקשו אל המערה, ויחוק למלחמה לקראתה,
ויפלו עליהם ביום השבת, ויגעו כל אשר במערה, וימותו הם ונשם, טפם מקניהם, והיו המתים כאלף נפש. הם אמרו, שם, לא הבאתי את כל הנוסח שדיברו שם, רואים שם על שמירת השבת. אני רוצה לציין דבר שכדאי שעם ישראל יזכור את זה. בתפשין למדזיין, ממשלת רבין נפלה על חילול שבת. הוא יצא לקבל את פני המטוסים בשעה 16:00 והגיע המטוסים, זה היה חורף כמו היום, 16:00 כבר דקת הנרות בירושלים. ובכל זאת הוא יצא לזה גם חילול שבת גדול, הגישו נגדו את האי אמון, ומבדל לא הצטרפה לבטל את האי אמון. פועלי אגודת ישראל הגישו את האי אמון, ומבדל הצטרפה לזה, והוא פיתר אותם בכ"ח, כסלו, זה היה באמצע חנוכה, ומי בא מקומו? בגין, מהדברים הכי חשובים שעשה, הוא ביטל את הנסיעה בשבת של אלעל. שימו לב, יש קשר, זה מטוסים וזה מטוסים. הוא נכשל במטוסים בחילול שבת, והוא קידש את השם בשמירת שבת של המטוסים של אלעל. רואים מכאן דבר חשוב מאוד לזכור, וגם כן בזכות, חז"ל אומרים, כל מי שנזהר בנר, אז העיר בנר, יהיה לו שני בנים, יהיה לו בנים תלמידי חכמים, שני נרות יש. מה זה נרות? אומר רש"י, נר שבת ונר חנוכה, שכתוב כי נר מצווה ותורה אור. נר חנוכה מאיר את העולם, נר שבת מאיר את הבית היהודי. זה חשוב מאוד היום. לפרסם את נושא השבת ולומר לציבור הכללי, רבותיי, שבת קודש זה היסוד היהודי, כמו שאמר אחד העם, יותר מה שישראל שמרו את השבת, השבת שמרה אותם. יש לי גם מאמר, העתקתי מאמר באחד הספרים שלי, של אהרון מגד. אהרון מגד היה כותב בעיתון דבר, פעם היה עיתון דבר של מפאי. שם הוא כותב, ארגון חבש. מה זה חבש? השייתם עוד חילונים בעד שבת. תראו מה הפסדנו. מה הפסדתם החילונים? לא צריכים להיות דווקא יהודי אורתודוקסי לשמור שבת, אבל שבת זה חשוב לכל משפחה, לכל אדם. חבל שאנחנו לא מפנימים את הנקודה הזאת. צריך יותר ויותר להסביר. שאין ממשלה, זה ירמיה אומר בגלל שבת. אנחנו אשמים בזה שאנחנו עושים בשבת ביום שישי אחרי צהריים. אפילו מי שמגיע לבני ברק בשעה 16:00, זה שבת, אז הוא מגיע ב-15:00 נגיד. 16:00, הוא מגיע לבני ברק ב-15:00, הוא שמח, שעה שלמה יש לה שבת, הוא הקדמתי. זאת אומרת, הוא נצא בירושלים ב-14:00, מגיע ב-15:00 לבני ברק, ויש עד שעה 16:00, מה יעשה הנהג שחוזר הביתה? הוא מוריד את כל הנושאים, זה כבר 15:30 בערך, עד שעושה סבב חזרה עם כל ההכנות של הנסיעה והכל. מתי הוא מגיע הביתה? 16:30. זה ירושלים לב רק, מה נגיד, רכסים, צפת, מירון. צריכים לחזור, חז"ל אומרים שלא לנסוע יותר משליש היום ביום שישי בגלל ההכנות לשבת. זה הכל שיהיה לו אוכל לשבת. ושיהודים לא יאכלו שבת על אחת כמה וכמה צריכים להקדים. אם חז"ל אמרו שלמעט ביום שישי לא לנסוע במקומות מקום, בגלל שחששו שמא יגיע למקום ולא יהיה למה לאכול, לפרוק שבת. זה חששו, ולחשוב שיהודי יחלל שבת בפועל, ביצור הדורייתא של סקילה, ודאי לאחת כמה וכמה. לכן אני חושב שצריך היה לעשות, בחוץ חנוכה, שזה אנחנו רואים במסירות נפש, ושרה שנירר זכתה להיות אימא של כל הבנות ישראל על ידי שבת חנוכה זה היה. היא שמעה את הדרשה של דוקטור מוישה פלש, הרב מוישה פלש, דוקטור מוישה דוד פלש, שהסביר את המצב הרוחני הירוד שקורה, וקרא לעזרת נשים, מי תהיה יהודית החשמונאית החדשה, והיא קמה והיא אמרה אני. שוב, שבת חנוכה,
בגלל שבת. לפני ממשלת רבין, שבת, גם האמת היא ככה שהממשלה של אהוד ברק כמעט היה בחנוכה, זה היה בדגים על כיסלו גם כן, בגלל המשכן, בגלל חילוש שבת גם היה שם. לכן חשוב לשים לב לדברים הללו. הבחירות, אם יהיו בחירות בזמן, אז יהיה סביבות יום פטירתו של משה רבינו. זה היה צריך ליפול ביום פטירתו של משה רבינו, אבל יכול להיות שהם יקדימו את זה ביום אחד. אז נזכור, משה רבינו נפטר בשבת, לפי המדרש. עוד פעם, כל הדברים, יש הרבה דברים שמזכירים לנו פה שצריך לעשות חיזוקים בשביל השבת. אחד החיזוקים החשובים שאנחנו צריכים לפרסם כמה שיותר, לא ניסוע אם לא מובטח שהנהג לא יחלל שבת. כל הקווים שאין ביטחון, שהנהג הוא מקומי, שאם הוא נוסע לטבריה או נשאר בטבריה לשבת, הוא לא צריך לעבור לירושלים או מקומות אחרים שרחוקים. נקבל על עצמנו מה שניתן, לא לנסוע, אף פעם שזה לא נוח. אנשים עובדים חצי יום ביום שישי. אז רק לספר לכם, מישהו ניצל בזכות זה. כשהיה טבח בחברון, זה היה בשבת. הייתה משפחה שהייתה צריכה לנסוע ולוצר שבת לחברון, אבל האוטו כבר יצא אחרי חצות. אז חצות, לא נוסעים. נשארו בבית וככה ניצלו. זה מה שיכול אולי להפנות תשומת לב של הציבור, לא לנסוע מאוחר. אולי מקומות רחוקים כנראה לקחת בחשבון שהנהג יוכל לחזור הביתה. נוסעים לצפת, שעתיים וחצי, צריך לגמור יותר משעתיים וחצי לפני שבת את הנסיעה כדי שהנהג יוכל לחזור הביתה, אם הוא ירושלמי, משהו כזה. זה מה שרציתי כאן לעורר בעניין חנוכה, שהשנה חנוכה יש לנו צורך מיוחד, כי הקדוש ברוך הוא תת לנו על ידי שאין ממשלה ויהיה בחירות, כנראה שיש איזה כמעט 99% אני חושב שיש בחירות, אלא אם לא יהיה נס ברגע האחרון שמישהו יתעשת ויעשו איזשהו פתרון אחר, נראה שנראה הולכים לבחירות עוד הפעם, בחירות שלישיות. בחירות שלישיות זה חזוקה, וחזוקה זה לא אבל שיהיה פתרון, חזקה להפך, חזקה שהבלגן עלול להמשך הלאה. הסיבה היא שבת, שבת. במיוחד עכשיו שהתחילו עם התחבורה הציבורית בשבת, שזה גרוע מאוד. אני יכול רק לספר לכם מה שהיה בזמנו של בן גוריון. עשו כרמלית בהר הכרמל, חפרו מנהרה עם כרמלית שמקצרת את הדרך בצורה דרמטית. אין לדעות כמה תועלת הכרמלית יש. גם אני נסעתי בה, אני זוכר אותה, בקיצור למעט, את ה... והסיבובים, התחיל מבן גוריון שלא יעשו את זה בשבת. אמר, זה לא פיקוח נפש, אני מוכן לקבל את הבקשה הזאת. מה קרה? התוכנית הייתה שתוך שנתיים יבנו את זה. בגלל ששמרו שבת ולא עבדו בשבת, יאמרו את זה הרבה יותר מוקדם מהתוכנית המקורית. ומה קרה ברכבת שעבדו בשבת? עד היום היא לא פעלת. הקו של ירושלים תל אביב לא עובד עדיין. זה רק מגיע עד לוד, לא מגיע לתל אביב. להפך. לכן חשוב מאוד שאנחנו נעשה כמה שיותר לא לנסוע אחרי צהריים, וגם כן בכניסת השבת, אם אתה מזמין רכב, תוודא שהנהג, אם הוא לא יודע שומר תורה מצוות, תוודא שלא יפניע אותו בשבת.